אנחנו בחינת אפריל 2019, פרק עמודי ראשון, שאלה 15. סבתא חילקה אי סוכריות שווה בשווה בין ה-20 נכדים שיש לה. אילו לסבתא היו עוד איקס נכדים, כמה סוכריות פחות היה מקבל כל נכד. אוקיי, במצב כרגע, כשלסבתא יש כמות סוימת של סוכריות, וכל אחד מהנכדים מקבל כמות שווה, אז סבתא מחלקת לכל נכד את כל הסוכריות שיש לה A, ומחלקת ב-20 הנכדים. זו הכמות שכל נכד קיבל עכשיו. על מה אומרים? אם לסבתא היו עוד X נכדים, בעצם המכנה שלי גדל, כמה סוכריות פחות היה מקבל כל נכד. בסיטואציה עכשיו, שכאשר לסבתא יש X נכדים, היא צריכה לקחת את אותה כמות סוכריות ולחלק עכשיו בין 20 פלוס X נכדים. אם אני אחסר את שתי התוצאות, אני אקבל את הכמות שכל נכד יקבל פחות. הכמות המקורית פחות הכמות שכל אחד מקבל עכשיו. אז בואו נחשב. המכנה המשותף שלנו יהיה EA A כפול ה-20 פלוס X, כל זה חלקי 20 כפול 20 פלוס X פחות A כפול המכנה שיש לנו כאן כפול 20, וגם זה המכנה שלנו 20 כפול 20 פלוס X. בואו נפתח את הסוגריים במונה, אנחנו נקבל 20A ועוד AX פחות 20A שיש לנו כאן. כל זה חלקי המכנה שלנו, שזה יהיה 20 כפול 20 פלוס X. 20 מינוס 20A, 20A, סליחה, מינוס 20A מתקזזים, אנחנו נקבל AX, כל זה חלקי המכנה שיש לנו כאן. כשאני רואה שאין לי תשובה, כל המכנים שלנו הם פתוחים, אז נפתח סוגריים. 20 כפול 20 זה 400, 20 כפול X זה פלוס 20X, ואני רואה תשובה מספר 3, נוכל לסמן אותה. כמות מקורית פחות הכמות החדשה ייתן לי את הפער ביניהם.